ככה. תעבדי איתו, לא לפחד ממנו. עכשיו אפילו חצי ממנו תתחילי. תתחילי חצי ממנו, תקחי חצי. תחתכי אותו לחצי. תנגב, מרו, תנגב. אופה, אתה מטפל בסמבוסה כבר? כן. חצי ממנו, יהיה לקח? כן. יופי. עם המערוך, תשימי על המערוך קמח. על המערוך עצמו שמים קמח. כן. כן. רוצה לאסוף את השערות שלך אולי? יותר קל לך? אז איך תעשי את הידיים? אז עשי את השערות. אז גם עוזרת לסבתא וגם עומדת לבשל. את לא צריכה לשאול אם ואז את לא צריכה ככה פעמיים. ידיים, תשים בשיער אם לינו רוצה לעזור לך, בבקשה. אולי לינו רק תשים את החומוס. זה לא הכסף? מה? זה לא הכסף לעזור? לא. יש לי תמונות של אריאן שעושה לי זה. כשהייתה קטנה במה